סיים את התיכון, כמו כולם, בגימנסיה רחביה בירושלים. רוצה מאוד ללכת לסיירת שקד, אבל כמה שאני זוכרת, הוא לא עבר את מבדקי הכושר או משהו. בכל אופן, גייסו אותו לשריון. אנחנו גדלנו בבית מאוד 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 ציוני. מאוד ממש על ברכי הציונות. ההורים היו מאוד גאים בו שהוא התגייס לשריון. והוא עושה את כל המסלול, סיים קורס מת"קים. אבל אמוס לא היה מיליטריסט, לא היה באמת בדמו בנפשו איש צבא. היה מאוד הומניסט, החלום שלו היה ללמוד קולנוע. הוא ניגן בגיטרה, הייתה לו גם להקה. הוא מאוד אהב לנגן את הביטלס, והוא... הייתה לו נפש מאוד מאוד רגישה, מאוד עדינה. לא מה... אנשי הצבא הקשוחים. הוא עשה, נתן את מיטבו במהלך השירות הצבאי, אבל בסופו של דבר החלום שלו היה להשתחרר באמת ללמוד קולנוע. שלושה שבועות לפני שפרצה המלחמה, אבא שלי היה איש משרד החוץ, הציעו להם לצאת לתפקיד להיות שגריר בגבון. והם קיבלו את התפקיד הזה, הם לקחו אותו, ולמעשה יצאו לשליחות שלהם בגבון. אף אחד לא יכול היה לעלות על דעתו שתהיה מלחמה. ודי באיזשהו שקט נפשי הרשו לעצמם לצאת לשליחות הזאת, ואני הייתי בסדיר ושירתתי בבה"ד 14. בחיל הנדסה, ועמוס היה בשריון שלושה שבועות לאחר מכן, באופן לא צפוי לגמרי, פרצה מלחמה. פעם אחרונה שדיברתי איתו, זה היה ביום רביעי או חמישי, שהוא התקשר אליי להגיד לי שהוא לא יגיע ליום כיפור הביתה. וזהו, הוא היה... לא ידענו מה קורה איתו. הרבה זמן, בהתחלה שלחנו מכתובים וחבילות והודעות ברדיו ומברקים ומה לא, ולא הייתה תשובה. ואחר כך היו כל מיני תקוות כוזבות כאלה מהסוג של התקשרו אלינו בקצין העיר ואמרו שהכל בסדר, תוך כך הסתבר שזאת הייתה טעות, שזה מספר אישי אחר, וכל מיני... בכל אופן, לאט לאט התחילו להגיע איתו רשות שלום של חיילים ומשפחות, ואנחנו לא קיבלנו שום דבר, לא שמענו כלום. ואז למעשה באיזשהו שלב הגיע אליי אמציה ברם, פרופסור אמציה ברם היום, שאחיו גברי היה יחד עם אחי בטנק, הוא היה תותחן, אחי היה מפקד הטנק, והוא חיפש את אחיו, ו... המשכנו יחד לחפש את האחים שלנו, ועברנו מבית חולים לבית חולים, ונפגשנו עם פצועים שקומו מהשטח, מהשקום. זה היה מאוד קשה, והיה לראות שם חיילים שריונאים שבעצם היו... אי אפשר היה לראות רק את העיניים שלהם, יכולתי לראות, כי הם היו חבושים, כל הפנים היו חבושות קביעות, אני לא יודעת מה, אז הכל היה, אי אפשר היה בכלל לדעת עם מי אתה מדבר. בכל אופן, בסופו של דבר, בית חולים איכילוב ירדנו וישבנו על הדשא, ואז אמציה אמר לי, תשמעי, יש רק שתי אופציות, או שהם נהרגו או שהם בשבי המצרי. אז זאת הייתה התקווה הגדולה שלנו. נאלצתי להתקשר להורים שלי לגבון ולידע אותם במצב. קיווינו שהוא בשבי. בסופו של דבר, כשחזרו, החזירו את כל השבועים שלנו, שכשהחזירו את השבועים, אז זה היה יום חג ושמחה גדולה למשפחות רבות, אבל זה גם היה יום אבל למשפחות אחרות, כמונו. כי ברגע שהם לא חזרו
מהשבי, אז הבנו שהם הם לא יחזרו פה בכלל. הגדירו אותו כחלל, שמקום קבורתו לא נודע, ורק חצי שנה אחרי המלחמה, באפריל, לאחר שאפשרו לכוחות שלנו לסייר בשטח מצרי, מצאו את הטנק על גדות התעלה עם ארבעת אנשי הצוות, מה שנשאר מהם, כן? יש לי הרבה מאוד שאלות שאין להן תשובות. למרות שאנחנו בקשר היום עם כל החבר'ה מהגדוד ששרדו, אבל הם לא יודעים לתת לי. אנחנו יודעים שהטנק שלו ממש זמן קצר אחרי שפרצה המלחמה, הטנק של המ"פ, עמוס גרינטרוב, המחשב קשר שלו לא היה תקין, ואז הוא החליף את הטנק שלו עם הטנק של אחי. הוא עבר לטנק של אחי, והוא העביר את אחי לטנק שלו, ששם המחשב קשר לא היה תקין. וזהו, ובאיזשהו שלב טנק של אחי נעלם, לא יודעים מה קרה איתו, אף אחד לא יכול, לא יודע להגיד לי, רק בסוף מצאו אותו לגדות התעלה. היינו יחד באותו חדר, היינו יחד בעצמה, כאילו עברנו צמה ביחד, היינו יחד באותו מוצב בתעלה לפני כן, באותו תרוז, היינו יחד שלושה חודשים בתרוז, שלושה חודשים בחדר. הייתה איזושהי התברברות בשטח בגלל כל הבעיות קשר. דרך אגב, המצרים השתלטו לנו על הקשר הגדודי, ואז המג"ד עבר לקשר הפלוגתי שלנו בכלל. כל הקשר בין הפלוגות היה לקשר שלנו. טנק מ"פ נפגע ראשון, שעלינו לעמדת תצפית, כי לא היה... דרך אגב, הסתבר בדיעבד שכבר היו שם שתי חטיבות קומנדו מצריות. התחלנו לראות שמלים רצים מכל הכיוונים. אתה יודע מה זה שמל? סגר עם הכדורי אש האלה. ואז המ"פ נפגע ראשון, מ"מ אחד יצא לחלץ אותו, מ"מ מספר 3 יצא לחלץ אותו, נפגע בדרך. המ"מ שלי יצא לחלץ אותו, ואז חילץ אותו ואת הטנק השאר, ואז היו שישה על הטנק, את עמוס ויינטרוב, אני מתכוון, את המ"פ, ועוד טנק השאר, ואז היו שישה. ואחרי כמה שניות חטפו טיל וכל הטנק עלה באש. כל זה אני רואה מ-20 מטר ממני, זאת אומרת שכל השישה האלה נהרגו באותו פגז, כי כל הטנק עלה באש. ואז קיבלתי הוראה מהמ"פ, מהמג"ד, סליחה, לחלץ את הטנק של המ"פ. איזה מג"ד? לא מונה. הוא נפצע אני. הוא לא נפצע? לא, הוא נפצע למחרת בבוקר, ב-4 בבוקר. הוא ביקש ממני לחלץ את הטנק מ"פ שנשאר בו רק הנהג. ואז הייתי לחלץ אותו, עליתי, חיברנו את הטנק והתחלנו לנסוע. תוך כדי שאני מחלץ אותו, חטפתי טיל בצריח המפקד, ונפצעתי ונפלתי פנימה, ובינתיים זה שגררתי אותו, ראה את הפגיעה וגם ראה שני טילים שפגעו במנוע ולא הרגשתי בכלל. בקיצור, הוא עלה לחלץ אותי, סיפור ארוך, עד שחיפשו אותי, באתי מלא דם, הגעתי בסוף לתאגד, מהתאגד בהליקופטר לבית חולים. תכלס, אבל באותו לילה היו מלא הרוגים ומלא פצועים. הסיבה של גדוד 79 הייתה להילחם בגזרה המרכזית של תעלת סואץ. באותו יום זה היה להדוף את המצרים, מה שלא כל כך הצלחנו. אם להם היו 100,000 טנקים, לנו היה אולי 100 טנקים. מי ידע שאנחנו כזה מעטים מול רבים? מי ידע שהם בכלל כבר בפנים? ידענו את זה בדיעבד שהתחלנו לחטוף. אף אחד לא ידע. דרך אגב, חזרנו למלחמה, כל אחד סימן לפי אלו בטוחים הולכים להילחם וחוזרים. לא צפינו כזה מצב של לחימה ועל הסאגרים שהם כבר היו בתוכנו ואתה לא יודע בכלל, לא ידעת איפה הם, יכול להיות 5 מטר ממך ו-10 מטר ממך ו-100 מטר ממך ואתה לא רואה אותו בכלל ופתאום אתה רואה טילים במנך או בשמאלך, זאת אומרת לא... אתה כל הזמן חושב מתי אתה הולך לחטוף את הפגיעה. לילה הראשון היו 34 הרוגים רק בגדוד שלנו, בפלוגה שלי היו סך הכל 18 הרוגים במלחמה הזאת וכל השאר נפצעו או פיזית או נפשית או גם וגם, אני נפצעתי בלילה הראשון. אך נזכור את כולם, את יפה.